81. Shalom, ani bet. Ani hara. Ani hara. Ve'ele shemot bnei Yisrael, haba'im mitzrayma, et Yaakov, ish uveito ba'u. Reuven, Shimon, Levi, Vihuda, Yisachar, Zvulun, uvinyamin, Dan, v'naftali, Gad, v'asher. V'Yosef haya v'mitzrayim. V'ele shemot bnei Yisrael, haba'im mitzrayima, et Yaakov, ish uveito ba'u. Reuven, Shimon, Levi, Vihuda, Yisachar, Zvulun, uvinyamin, Dan, v'naftali, Gad, v'asher, v'Yosef haya v'mitzrayim. V'ele shemot bnei Yisrael, haba'im mitzrayima, et Yaakov, ish uveito ba'u. Reuven, Shimon, Levi, Vihuda, Yisachar, Zvulun, uvinyamin, Dan, v'naftali, Gad, v'asher. V'Yosef haya v'mitzrayim. Ba'im bayamim. Ba'im bayamim. V'Avraham v'Sara zekenim. Ba'im bayamim. V'Avraham v'Sara zekenim. Ba'im bayamim. Ma ze ba'im bayamim? Zekenim hem. Ba'im bayamim. Zekenim. V'Avraham zaken ba bayamim. V'Yahweh berach et Avraham bakol. V'Avraham zaken ba bayamim. V'Yahweh berach et Avraham bakol. V'Hoshua zaken ba bayamim. V'Yomer Yahweh elav, ata zakanta, bata bayamim. V'Hoshua zaken ba bayamim. Vayomer Yahweh elav, ata zakanta, bata vayamim. Vayikra Yehoshua lechol Yisrael. Vayomer alehem, ani zakanti, bati vayamim. Vayikra Yehoshua lechol Yisrael. Vayomer alehem, ani zakanti. Bati bayamim. V'hamelech David zaken ba bayamim. V'hamelech David zaken ba bayamim. Bnei David. Vayihi me'acharechen. ויעש לו אבשלום מרכבה וסוסים, וחמישים איש רצים לפניו. ויהי מאחריכן,
ויעש לו אבשלום מרכבה וסוסים, וחמישים איש רצים לפניו. מי אבשלום? בן דוד הוא. בן דוד. איש יפה מראה. גם אדוניה עשה כדבר הזה. אדוניה? מי אדוניה? גם הוא בן דוד. לדוד היו נשים רבות ובנים רבים. אבשלום, בן מעכה, אשת דוד. ואדוניה, בן חגית אשת דוד. מה עשה אדוניה? אמר בליבו, אני אהיה מלך על ישראל, והמלך דוד זקן בא בימים. ויעש לו, אדוניה, ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. אדוניה עשה כאשר עשה אבשלום. ומי היה מלך תחת דוד? מי ישב על כיסא דוד? אבשלום לא היה מלך. גם אדוניה לא ישב על כיסא דוד. כי שלמה, בן בת שבע, היה מלך תחת דוד אביו. לבן רודף אחרי יעקב. ויאמר יהוה אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך, ואהיה עמך. ויקום יעקב, ויישא את בניו ואת נשיו על הגמלים. וינוס אל ארץ כנען, וישמע לבן ביום השלישי, כי נס יעקב. וירדוף אחריו דרך שבעת ימים. וינוס יעקב אל ארץ כנען, הוא וכל ביתו. וישמע לבן ביום השלישי, כי נס יעקב. וירדוף אחריו דרך שבעת ימים. ויבוא לבן אל המקום אשר יעקב שם. ויאמר לבן ליעקב, מה עשית? הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. לא טוב הדבר אשר עשה יעקב בעיני לבן. ויאמר לבן ליעקב, מה עשית? הבנות בנותיי, והבנים בניי, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. דבר יהוה לירמיהו הנביא. אמר ירמיהו, ויהי דבר יהוה אליי, לאמור, מה אתה רואה, ירמיהו? ואומר,
מקל שקד אני רואה. מה זה שקד? שקד. שקד. אלה שקדים. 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 והעץ שקד. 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 מקל. מקל. מקל שקד. מקל שקד. ויהי דבר יהוה אליי לאמור, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מקל שקד אני רואה. ויאמר יהוה אליי, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, תאנים. התאנים הטובות, טובות מאוד. והרעות, רעות מאוד. ויאמר יהוה אליי, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, תאנים. התאנים הטובות, טובות מאוד. והרעות, רעות מאוד. דבר יהוה ליחזקאל הנביא. ויאמר אליי, הראית בן אדם? אשר זקני בית ישראל עושים בחושך? כי אומרים, אין יהוה רואה אותנו. ויאמר אליי, הראית בן אדם אשר זקני בית ישראל עושים בחושך? כי אומרים, אין יהוה רואה אותנו. אומרים, הלך, הולך, אמר, אומר. הוא אומר, הם אומרים. הם אומרים. זקני בית ישראל עושים הרע. בעיני יהוה, בחושך. מה הם אומרים? כה הזקנים אומרים, אין יהוה רואה אותנו. אין יהוה רואה אותנו. האמת אשר הם אומרים עם שקר. הרואה יהוה אותם? שקר הוא, שקר הדבר אשר הם אומרים, כי יהוה רואה את כל אשר הם עושים. יהוה רואה אותם. זכריה הנביא רואה מנורה. אמר זכריה הנביא, וישוב המלאך, ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת זהב. מה זאת מנורה? מנורה. מנורה. מנורת כסף. מנורת כסף, מנורת עץ, מנורת עץ, מנורת זהב, מנורת זהב. זכריה ראה מנורת זהב.
וישוב המלאך ויאמר אליי, מה אתה רואה? ואומר, ראיתי, והנה מנורת זהב. מה המקום הזה? מערה. מערה. זאת מערה. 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 מערה גדולה. מערה גדולה. מערה על שפת הים. זה פתח המערה. פתח המערה. יש מים במערה הזאת. האנשים הולכים במערה. האנשים הולכים במערה. האנשים יוצאים מן המערה. או מהמערה. ויהי האיש במערה. וילך. ויצא מהמערה. ויעמוד על אבן. וירא את הים. הנער יושב פתח המערה. הנער יושב פתח המערה. האיש עומד פתח המערה. האיש עומד פתח המערה. האנשים יושבים פתח המערה. האנשים יושבים פתח המערה. דוד כורת את כנף מעיל שאול. ויבוא שאול אל מערה, ודוד ואנשיו יושבים במערה. ויקום דוד ויכרות את כנף המעיל אשר לשאול בלט. ויהי אחרי כן, ויך לב דוד אותו על אשר קרת את כנף אשר לשאול. ושאול קם ויצא מהמערה, וילך בדרך. ויקום דוד אחרי כן, ויצא מהמערה. ויקרא אחרי שאול לאמור, אדוני המלך, וישתחו ארצה. ויאמר דוד לשאול, הנה היום הזה ראו עיניך, כי נתן יהוה אותך בידי. ואבי, ראה, גם ראה את כנף מעילך אשר בידי, כי קראתי את כנף מעילך ולא הרגתי אותך. ראה, כי אין בידי רעה. ראה, כי אין בידי רעה. אחרי מי יצא מלך ישראל? אחרי מי אתה רודף? אחרי כלב מת. אחרי פרעוש אחד. מה זה פרעוש?
פרעוש. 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 אחרי מי יצא מלך ישראל? אחרי מי אתה רודף? אחרי כלב מת. אחרי פרעוש אחד. אמר דוד, למה אתה רודף אחריי? אינני מלך גדול, כי אם כלב מת. פרעוש אחד אנוכי, ולא איש גדול. למה אתה רודף אחריי? אחרי מי אתה רודף? ויאמר שאול לדוד, הקולך זה בני דוד? וישא שאול קולו ויבק. וילך שאול אל ביתו. שלום!